לא ציפיתי בחיים שאני אשחק כדורגל, אני בתור בן לא שיחקתי, אז בתור בת. היום אני שוערת חזקה, אני בולמת כדורים. פחדתי לשחק כי זה היה לי גברי מדי, וזה היה משהו של, של, של ילדים וגברים שמשחקים את הכדורגל. כי לא הייתי שלימה עם עצמי, וכל הזמן הדחקתי את המקומות הגבריים שנמצאים כאילו בחיים ובי. והיום שאני שלימה עם עצמי, אמרתי, הכי בכיף בעולם להשלים את המעגל הזה ולבוא ולשחק, כי משחק כדורגל זה לא רק לגברים. ובעצם הסגירת מעגל הכי גדולה זה שבעצם אחרי 4 שנים של נתק עם אבא, אז הוא חוזר לקשר. אני ציפיתי שזה יקרה, אני יודעת כמה אבא שלי יש לו לב טוב וכמה שהוא באמת אוהב אותי, והוא פשוט היה כועס. הוא בא ממגזר נורא שמרני ועם חוסר מודעות למי שאני ולמה שאני ולכל הנושא הזה, ורציתי ממש להדליק את הפנס ולהעיר לו את, את החושך שהוא היה נמצא בו. לא קיבלתי את זה בהפנה. כשראיתי שהיא לא זרמה לכיוון הלא נכון, להפך, היא זרמה לכיוון הנכון. היא התחילה לשמוח ולעלות בגובה, בגובה. עד שראיתי שהיא גם יש לה תואר באוניברסיטה. וכן, השלמנו, אני מאושרת, מספיק לסגור את העיניים ולחשוב על זה, אני בעננים. הוא יקבל אותך אם תביא עכשיו בן זוג הביתה, והוא ידבר אלייך בנקבה ויכבד את כל מה שתבקשי? תקשיב, אני עדיין לא שאלתי אותו שאלות כאלה, אבל אני בטוחה שהוא עכשיו, אני האחות השלישית של השתי האחיות שלי, אני לא שונה מהם עכשיו, אני הילדה שלו. כמו הבנות שלי. היא יודעת איזה אבא יש לה, היא תקבל הכל בסוף. מה התגובות בחוץ? את האמת שראיתי תגובות באינסטגרם, אני אתחיל בזה, היה איזה 1,600 ומשהו תגובות, ותגובה אחת של איזה בחורה רשמה איזה משהו, וראיתי שנכנסו בה, אמרתי, וואו, איזה קהל יש לי, איזה אנשים שתומכים בי ואוהבים אותי, והבנתי באמת כמה אהבה מנצחת בסוף. האהבה שלי הגיעה ללבבות של אנשים, ו... אני מאוד של אושר, נשמע. באמת ללדת בגוף הלא נכון, ושכל האנשים ישפטו אותך על מי שאתה, ואתה לא בחרת להיות כזה, ופשוט בחרת לחיות, כי באמת החיים יפים, ואני רוצה להיות כמו כולם. שאנשים באים נגדך ודוחים אותך, ואתה עובר ילדות כזאת קשה, ואתה לא נשבר ולא מתאבד ולא מעדיף את הדרך הקלה. אתה מעדיף לעמוד על הרגליים ולהגיד לא, מגיע לי מקום. ובסוף אתה מקבל תוצאות, זה האושר שלי. זה שהיא בדרך הנכונה, שהיא תעשה משהו בסוף. ואני רוצה לתת לה את התמיכה שלי, שהיא תמשיך לעלות למעלה, שהיא תשיג את מה שהיא חושבת לטובתה, לעתיד שלה.